אני אזמין עכשיו את דוקטור ויקטור חיון, שהוא היסטוריון, חוקר של יהדות צפון אפריקה בכלל ויהדות טוניסיה בפרט. הוא מרצה וכותב מאמרים בתחום הגנאלוגיה, הומניסטיקה, חוקר את קורבנות היהודים של טוניסיה בזמן מלחמת העולם השנייה והשואה, את השמות הפרטיים של יהודי טוניסיה ואת המנהגים העממיים של יהודי טוניסיה. והוא ידבר עכשיו על עוד פן אחד של המלחמה בסוס, וזה על קורבנות מלחמת העולם השנייה והשואה, רק של יוצאי העיר סוס. Pour ceux qui ont de la famille, pour ceux qui ont de la famille en France, le 23 mai, la présidente de l'association Adrumet, qui est l'association des Juifs de Sousse, c'est donc notre amie Claire Rubinstein, organise une soirée pour ramasser des fonds pour remettre en état la grande synagogue de Sousse. C'est bon ? J'ai oublié quelque chose ? Slicha. אני מרצה בעברית. קודם כל, ערב טוב, ותודה רבה לחיים ולכל הצוות המארגן ולכל האנשים שתרחו. מאוד חשוב. אנחנו יכולים גם עדיין ועוד להזכיר שליבנו, ליבנו עם אחינו בג'רבה אחרי מה שקרה בימים האחרונים שם. לפני שאני עובר לנושא שלשמו אני אמור, עליו אני צריך לדבר, אני רוצה להראות לכם, רגע, איפה זה? כן. להראות לכם כמה דוגמאות מתוך הפנקס, וזה מאוד חשוב. מבט חטוף, ושוב תודה לאליאב ושלמה. את הדפים האלה כבר הספקתם לראות כדוגמה, ופה אנחנו יכולים לראות שבמספר 28 יש לנו בן אדם בשם רואה רמון דה חי. הוא רווק, סליבטר, כנראה טוניסיין, והוא בן 19, והאיש הזה זה האבא של יוני רואה שעוד מעט יופיע בפנינו, והוא מופיע. עכשיו למטה יש לנו את חדד דניאל. חדד דניאל זה קפץ לי מיד, בגלל שאני התפללתי בנתניה עם משפחת חדד, והנכד של חדד דניאל זה דני חדד, ניצב משנה במשטרת ישראל, ו הוא לא יכול היה לבוא, להיות נוכח פה כדי גם לזכור את סבו. אבל אבא שלו, יוסף, אנחנו קראנו לו ז'ו, הוא היה צולע. ויום אחד היינו מספיק קרובים ושאלתי אותו, ז'ו, האם אתה עברת את מחלת הפוליו? הוא אומר לי, מה פתאום? זה מההפצצות בסוס, קיבלתי רסיסים, כמעט והורידו לי את שתי הרגליים, ובנס אני הולך. היסטוריה. ואז אני שואל אותו, תגיד לי, האם אתה הוכרת כנכה מהמלחמה? הוא אומר, מה פתאום? כשביקשתי שיכירו אותי בי כנכה, אמרו לי, תביא את התיק הרפואי מהבית חולים בסוס. זה דברים איומים. עכשיו, יש לנו שני אחים, זכות מסעוד, בן 34, ופרץ זכות, זכות פרץ, אחיו, בן 22, וברשימה אחרת הוא מופיע בן 20. החבר'ה האלה הם ממושב גילת, ואשתו של מסעוד היא אחותו הבכורה של מי שהיה שר החקלאות, אהרון אוזן. זה משפחת זכות.
אני יכול לסרטט לכם גם את אילן היוחסין שלהם, אבל אין לנו זמן כרגע. אוקיי. אתה אוזן נולדת בסוס, הם אוזן נולדו במוקנין, ואוזן במקור מג'רבה. כך שהחדדים, האוזן, הממו ועוד, באו למעשה מג'רבה והיגרו צפונה לערים אחרות. עכשיו, אני עובר לנושא האחר שרציתי לדבר איתכם. אני כבר יותר מ-20 שנה אוסף חומר על קורבנות מלחמת העולם השנייה והשואה בקרב יוצאי טוניסיה. אני חקרתי את הקהילה היהודית בנאבל. בשלב מסוים התחלתי לשאול את עצמי מה קרה להם במלחמת העולם השנייה. וכשהתחלתי לחפור, אמרתי, מה קרה ליהודים? כמה אנשים מתו? אין בשום מקום מספר או תיעוד מסודר. כתוצאה מזה, התחלתי להירתם לנושא הזה, והתחלתי לאסוף חומר, והמגמה, אני מקווה, בעזרת השם, לפרסם ספר שהוא יהיה האנדרטה של יהודי טוניסיה, שנספו במלחמת העולם השנייה ובשואה. בגלל שלא הייתה שואה בטוניסיה, אבל היו יהודים טוניסאים שחיו בצרפת, נסעו ללימודים בצרפת, נסעו להירפא בבית חולים, הוציאו אותם ממיטת חוליים והוציאו אותם, שלחו אותם לאושוויץ, ואחרים שהיו בצבא, ואחרי שהצרפתים הרימו ידיים, הבן אדם שוחרר והגיע למרסיי כדי לחזור לטוניס, ובמרסיי האונייה שהוא היה צריך לקחת הוטבעה על ידי הכוחות של דגול, והוא לא יכול היה לחזור. ובדיוק באותה תקופה היה מבצע טייגר במרסיי, אספו את כל היהודים, והבן אדם סיים את חייו בסוביבור, במשלוח מספר 52. עכשיו, אני מזהה בקהל מי שישב לידי קודם, אדון פריינטי, הבחור הזה, שאני מדבר עליו, היה בחיל הים הצרפתי, וקראו לו קלמן ציון פריינטי מנאבל. עכשיו, יש מקרים מאוד מאוד, אפשר לפרט המון. יש בקהל גברת אחת, רגע, שאני אזכור, כן, ממשפחת סברו בסוס. היא נמצאת? כן? אוקיי. עכשיו, הדוד שלה, מואיז סברו, הבן של ג'וזף שושו סברו, שושו סברו? ותוא, tu t'appelles Joseph sur le nom de ton grand-père. טוב, אנחנו ממשיכים. Maintenant, מה זה, מה קרה? כאן אני רוצה לשאול את קלר, מה המקור, je vais te le dire tout de suite, מה המקור של האינפורמציה שהגרמנים מנעו מהיהודים מלהסתתר? Est-ce que, je voudrais que tu me donnerais après, quelle est la source de l'information qui, dont tu as parlé, qui dit que les juifs ont été empêchés de se mettre à l'abri à Sousse. On en parlera. Merci. אנחנו נדבר ברשותכם. הזמן קצר ויש לי הרבה חומר להראות לכם עוד. עכשיו, מה שקרה, מואיז סברו, בחור בן 22, היה בעבודות כפייה, ואחר כך חזר, והיה בסוס, והוא היה עם החבר שלו, בחור שם משפחתו דדי, והם פתאום נקלעו להפצצה. היו במקלט. ברגע שההפצצה הופסקה, הם פשוט יצאו החוצה. יצאו החוצה, והנה חודשו ההפצצות, והם שניהם מתו כתוצאה מזה. עכשיו, כשהתחלתי לחקור במשפחה מה קרה,
אז כמובן יש לי את כל הדודים והדודות ומי האחים שלו וכו' וכו'. ואני אומר, מה קרה להורים, למשפחה? אז אחד העדים אומר לי, תשמע, אנחנו כל הזמן ראינו את סבתא לבושה בשחור, בגלל שהיא איבדה שלושה ילדים, אחד מתחת להפצצות מואיז, ועוד אחד בגלל מחלת לב, ועוד אחד היה ילד קטן. בקיצור, ועוד סיפור ליד הסיפור, שושו זברו. מה קרה לו? שושו זברו היה תמיד לבוש שחורים גם הוא, והוא היה בן אדם עמיד מאוד. הוא היה בן אדם עמיד, ויש אנשים שאמרו שהוא היה קמצן. ופתאום, אחרי... את מוכנה לשמוע את הסוף? את מוכנה לשמוע את הסוף? בבקשה, אני מספר... אני המשכתי לחקור, ואז אמרו לי, לא, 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 לא. זה לא נכון, זה לא נכון. הוא היה נדבן גדול, הוא היה נדבן גדול, והוא נתן בסתר. כך ש... טוב. אוקיי, אנחנו ממשיכים, ברשותכם. אוקיי, אוקיי. קודם כל תזכורת גיאוגרפית. אנחנו רואים פה את טוניסיה, הקו השחור שעולה מלמטה מלמעלה למטה, לרוב לאורך הגבול האלג'ירי, זה הגבול שבו הגרמנים שלטו על טוניסיה. ברצועה הזאת עד לגבול האלג'ירי, למעשה זו הייתה רצועה מתחת שלטון הכוחות הברית. א', ב', בוא נתמקד על סוס. למעלה אנחנו רואים הנמל של ביזרט, באמצע טוניס, יש לנו סוס, ולמטה לגמרי ספקס. ואם אנחנו מגדילים, אנחנו רואים שוב מה שראינו קודם, סוס, וליד זה מונסטיר, מוקנין, מדיה וקלה הקבירה, מקומות שבהם האנשים הלכו והסתתרו. בגלל מה? בגלל ההפצצות. ההפצצות הרסו להם את הבתים ולא היה להם איפה לגור. עכשיו, נושא הקורבנות של מלחמת העולם השנייה, כשאני התחלתי לחקור אותו, היו ידועים כ-300 ומשהו אנשים, קורבנות. ברגע שהתחלתי לחפור, ואחרי השנים של המחקר, אני היום ב-766 קורבנות בקרב יהודי טוניסיה. והנה הטבלה, יש לכם את העמודה בצד שמאל שמראה את הטוטל, 766. באדום 294, זה אלה שגורשו למחנות מאירופה, ומתוכם 16 גורשו מתוניסיה. מתוניסיה גירשו אנשים בטיסה, ולא היה להם אמצעים נוספים, בגלל שכל המאמץ המלחמתי היה במקומות אחרים. והם בעיקר גירשו אנשים שהם אחמים, שהם ראשי קהילה, ואנשים מאוד ידועים בקהילה, כדי שהקהילה יראו ויראו. אוקיי, עכשיו ממשיכים. למטה, 472, זה קורבנות בתוניסיה, כאשר המשקל הגדול ביותר זה 248 מתחת להפצצות. היו גם כן 35 מתחת להפצצות בזמן שהם היו במחנות כפייה. זאת אומרת, אם אנחנו נוסיף אחד לשני, אנחנו כבר מגיעים ל-280 ומשהו. כל השאר זה אנשים שנהרגו ממחלות, או שלא טופלו בגלל שלא היו תרופות, או שלא טופלו בגלל שהמעט תרופות שהיו מכרו את זה במחירים
פנומנליים, ואנשים לא היה להם כסף כדי לקנות. הילד מת. אנשים גם נהרגו, הם נרצחו, אומתו באופן שרירותי, חלקם בעבודות כפייה וחלקם ברחוב. עבר חייל גרמני, שאל משהו, לא הבינו אותו, ההוא לא הבין, התחיל לצחוק עם החבר שלו, הוציא אקדח, הוריד אותו. בלילה במחנה, אחד העובדי כפייה היה צריך ללכת לשירותים, הוא יצא החוצה. הגרמני ראה אותו יוצא בלילה, ירה בו בגב וחיסל אותו. עכשיו, היו גם אנשים שנעלמו. בין האנשים שנעלמו, היו כאלה שלא מצאו אותם בכלל, וכאלה שאחר כך מצאו אותם. היה מקרה אחד בסוס של שרל שלום סטבון. הוא היה נהג קטר בחברת הרכבות בסוס, והייתה הפצצה. עכשיו, ההפצצות התמקמו במיוחד בנמל ו... בנמל בתחנת רכבת, במסילה, כדי שבנות הברית ניסו למנוע מהגרמנים להצטייד ולהניע ולהוציא כוחות ממקום למקום וכן הלאה. ואז הייתה הפצצה, הבן אדם נעלם. 7 שנים מאוחר יותר, מול תחנת הרכבת, היו צריכים לעשות חפירות כדי לבנות בית דואר בסוס, ואז מצאו את הגופה של האיש שזוהה על פי הלבוש ועוד כמה פרטים. נהרגו במילוי תפקידם בצבא. בצבא, 5 דקות? אוקיי, מיד. אז בצבא, קודם שמענו את מריאן גז. מריאן גז סיפקה לי גם שמות חדשים של אנשים שנספו בצבא הצרפתי מקרב יוצאי טוניסיה, וגם מקור נוסף לאלה שכבר היו רשומים אצלי. עכשיו, נהרגו בתאונה. הסיפור שחנה סיפרה קודם, שאבא שלה גם נפצע והיה בקומה בהמשך לתאונה, באותה תאונה נהרגו 2 אנשים בסמוך לנאבל. סליחה, הכי חשוב, יש לי את העמודה 110, זה מה שקרה בסוס לעומת ה-766 בתוניסיה. עכשיו, אנחנו יכולים לראות שהמשקל נשאר אותו משקל, זאת אומרת בין 32-38% לאלה שגורשו למחנות, בין 62-68% בקשר לכל אלה שנהרגו על אדמת טוניסיה. כאשר 3 גורמים להמתה, זה השמדה במחנה ריכוז, 32 איש, 58 איש בהפצצות בסוס, ועוד כ-10 איש בצבא, וכל השאר לא מבטלים. הרי כל בן אדם הוא עולם ומלואו, אנחנו בכלל לא מתייחסים. עכשיו, מה שאנחנו רואים שבסך הכל, מה שקרה בסוס זה בערך 14% מכל האנשים שאנחנו יודעים שנהרגו במלחמה ומוצאם מתוניסיה, 14% הם מסוס. וזו הסיבה שאני מתעקש במשך שנים לבלבל את המוח לרינה כדי שתיתן לי פרטים על הדוד שלה, יהושע סובר זנה, שמת בזמן המלחמה, ועכשיו משה יעזור לי בעזרת השם. אוקיי, ממשיכים. עכשיו, מספר דוגמאות של קורבנות. יש לנו משפחת ישראל בסוס, הם היו בבית. הייתה הפצצה אחת שפגעה בלארי דו קר, רחוב קהיר בסוס, ושמה נהרגו משפחות שלמות. אחת מהן משפחת ישראל, אלגרין, עזיזה, אליז, ז'קלין, רשל וראול. האבא היה בחוץ, יצא החוצה כדי לקנות לחם, הבן שלו בא איתו. התחילה הפצצה, הוא שלח את הבן הביתה בחזרה, הוא בסוף שרד, ואשתו, הבן נהרג יחד עם אמא שלו ואחיותיו. ו
הבן אדם הזה ששרד, בסוף התחתן מחדש, התחתן מחדש עם בת משפחת גזיאל מנאבל, והקים משפחה, וחלק מהאנשים שנמצאים פה מנתניה, בטח מכירים גם כן את ז'וזיאן דוייב, שהיא אחת הבנות, בקיצור. יש לנו גם משפחה אחרת שהיא נספתה באושוויץ, משפחת גלולה. משפחת גלולה, זה אבא רונה, האם מתילד, הילדים רימון דוד, מרי, אליס וז'אק, וכן הלאה. עכשיו יש לנו מוריס מואטי. מוריס מואטי, סליחה? הילדה, כן, ברור. אוקיי, עכשיו אנחנו מדברים על מוריס מואטי. מוריס, משה מואטי, אח שלו היה רופא. הוא בעצמו, הייתה לו בעיה של הרשתית. ואז כתוצאה מזה, לא הצליחו, אי אפשר היה לנתח אותו בתוניסיה. היו להם אמצעים, שלחו אותו לטולוז כדי שירפא. אבל לא שלחו אותו לבד, שלחו אותו עם מלווה. מי היה המלווה? זה האח שעבד במרפאה של אחיו, הרופא. והאח קראו לו סלימן בן סלימן. כשהוא ראה שהגרמנים רוצים לעצור את הבוס שלו, זה שהוא בא ללוות, הוא נסע לפריס כדי לבקש מהאימאם של הגרנד מוסקה, של המסגד הגדול בפריס, כדי שייתן אישור שכביכול הוא מוסלמי. הוא לא הצליח, חזר לטולוז, ובינתיים, לפני שהוא הצליח לחזור לטולוז, כבר הגרמנים אספו אותו ושלחו אותו לאושוויץ, ושם הוא סיים את חייו. יש לנו עוד הרבה, הרבה חומר שאפשר לדבר עליו. אני עומד לרשותכם. שאלות, בבקשה. תודה רבה לויקטור, אנציקלופדיה שלמה, ויכול שעות אפשר לבלות כאן. אנחנו רוצים לסיים את החלק הזה של הכנס בהרצאה של דוקטור רונן זיידל, שתעסוק קצת במגמות האנטישמיות שיש היום במדיה החברתית. זה נושא שלכאורה קצת שונה מהדברים שאנחנו עושים, אבל חשבנו שנכון מאוד לפתוח קצת את הפרספקטיבה. אז רונן, אתה יכול בבקשה לבוא. הוא חוקר של ההיסטוריה של עיראק, חיבר שני ספרים על הספרות ועל הרב תרבותיות של הזהויות בעיראק. יש לו אתר משלו, והוא עובד כאנליסט בחברת סייקן, שמפתחת מערכות שעוסקות בניטור של מידע אנטישמי ברשתות החברתיות. בבקשה. תודה רבה חיים.